כל פעם אותו דבר, כל פעם אומר עושה ככה, ואז עושה ככה, נו, אי אפשר ככה. בסדר, אבו, תירגע. לא, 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 לא תירגע, לא תירגע, אי אפשר ככה. מה, אתה רוצה לשלוח אותו הביתה? כן, לא יודע, לא יודע, לא רוצה לראות אותו יותר, אי אפשר לשמוע אותו יותר, די. לא רוצה לשמוע ממנו ולא רוצה לשמוע עליו, די. טוב, בוא נביא אותו לשיחה. טוב, רז, נעשה את זה זריז. די, רז, אתה לא לומד כלום, אתה גרוע, הפתיחים שלך נמאס להם, אתה גם כל רגע קורא לנו להצטלם, די, תשחרר אותנו מזה כבר. אנחנו שולחים אותך להתמחות אחרונה, באמת אחרונה הפעם. אתה הולך עם שיער שואם, עם מקימי יורוסטפוד, שיהיה לך בהצלחה. הוא באמת ילמד אותי? כן, ואם לא נפטר אותו. למה הכל עובר פה בפיתורים? כי ככה זה, רז. יאללה, לך, לך. שיער. מה אומר? הגענו? וואלה, אנחנו פה, אחי. דרייבין. פה אוהד, שאנחנו גם מכירים אותו, עומר לוטם, אוהד מכיר גם חלק מהפודקאסט. יורוסטפוד. יורוסטפוד, אגדי. מה אתה מעדיף? ניצחון בדרבי, בכדורגל, 4-0, או אליפות בכדורסל? זו שאלה קשה, כי כדורגל לא היה הרבה זמן, אבל בסוף אנחנו באים של תארים, אז כדורסל, אליפות. אליפות בסל. אם הבוקסיס מגיע לפה ומאמן את כדורסל, אתה מסתפק ב-0-0? אני מסתפק גם בהפסד מינימלי. 0-0 זה ציקלי, זה לא נגמר. לפי מה שההיכרות המוקדמת שלנו של 2.5, אתה גם לא מבין בכדורסל. אתה יודע להגיד לי מה זה פיק אנד פופ? כן, שאתה חוסם ויוצא החוצה. עכשיו, לא סיפרתי לכם, אבל שר הוא טבעוני. טבעוני, מודה. מצאנו שיש פה נגניקייה טבעונית, אז אנחנו ניתן לשר לדרג, והוא יעדכן אותי איך זה. אני כבר הרבה זמן חושב על הנגניקייה הזאת. מחל עד 10. לא רע. 6. 6? לא רע, בסדר. 1 minute later. תגיד לי, למה יש פה... עשה, זה עד שום. אחי, אני אומר לך, זה למזל הטוב. זה למזל הטוב? למזל הטוב נראה לי, כן. יש שמועה שהיום תעשה גם הערכה, זה נכון? זה לא תלוי בי, אבל אני טוב רק שהמשחק צמוד. אם הוא נצמד, אני כבר אביא הערכה. שאלה אם יהיה פה צמוד. נחיה ונראה. קודם כל, פגשתי פה את האוזמן היקר. הוא הגיע סוף סוף ללמד אותי גם כדוסה, נכון? נכון. מה זה פיק אנד פופ? פיק אנד פופ, שים לב. כן. אתה לא תבין, אז אני לא מסביר לך. פיק אנד רול, אתה יודע? כן. מה זה פיק אנד רול? שאלה שלי כזאת, עכשיו שאני מארח אותך, ורז לומד כדורסל, מתי מתארח בספר התרגילים? אף פעם. אבל זה לא אני, זה אמסלם. הוא אמר לא להכניס אנשים. אתה יודע מה, אתה יודע מה? פעם הבאה אתה בא. פעם הבאה אני בא? בא. אבל אתה צריך לדעת מה זה פיק אנד פופ עד השלב הבא. אני מת לדעת מאיפה צופי מביא את הבגדים שלו. חלום שלי, אחי. צופי, אני גם אחר להבין מאיפה הקולקציה, אחי, ולקנות חצי ממנה. לפחות. שר, אז נתחיל עכשיו המשחק, נר סליה נגד הפועל תל אביב. מה ההימור שלך? מי תנצח? אני אומר, 14 הפרש הפועל. 14 על הנקודה. אני אומר שיהיה סאט במהלך המשחק. כל פעם שיש פיק אנד פופ אתה אומר לי ואני אומר לי, כן? יש? יאללה, מתחילים. כן, היה פה הרבה פיק אנד רול. פיק אנד פופ לא היה יותר מדי באופן ישיר. היה תרגילים כאלה מהספר של האוזמן, לא? ספר התרגילים. עוד שלושה לאוסף, היא הולכת... זהו בר תימור. כבר מרים את הכדור הזה. וואו. מה זה, אחי? אתה נהנה, ארז? מפירה. קשה לי להגיד את זה, אבל כן, אני נהנה. שכל השופטים בכדורסל הם קרחים ונמוכים, זה נכון? אני רוצה להעליב, אבל וואלה, נראה לי אחוז גבוה מאוד. תובנה במקום. אז זה אומר שאני עוד כמה שנים טובות, יכול להיות גם שופט עם ההקנחה שלך. זה בעיקר אומר שאתה מתחיל להבין כדורסל רז אבי. עכשיו, ההימור שלך די משתלם, אתה די פוגע בנקודות. יש לנו 9 דקות להעביר עם התוצאה הזאת, מבחינתי שיצרו עכשיו את השעון, עכשיו. שופט, נשרוף! אנס, משאיר את זה לקאמינג מוכר. תראה, ממש תרגילי קלעים לאנס, פעם שנייה. אז הנה, הוא מתפנה מהפינה. זה אוטומט, וזה פס...
נראה לי אתה וגיל בני באותו גובה. כן? אתה יודע? אתם באותו גובה. מה עם השום אחי? מה עם השום? השום הביא מזל. הביא מזל השום. סיימנו את המשחק, ואנחנו בהפועל תל אביב ניצחה בכמה הפרש? 19 בסוף. אתה רואה שאתה לא טוב בהימורים? אני לא הייתי רחוק. לא היית רחוק, אבל לא היית גם קרוב. זה היופי. מה זה כן, נהניתי ברמות, באמת שלמדתי הפעם הרבה, יותר מהפעמים האחרות. ישיבה איתך מנוונת את המוח. אני ראיתי... מנוונת? אני ראיתי התקדמות. נגיד לאבו ואמסלם... שיש אישור? אולי אפשר לשחרר אותך מזה, אני לא יודע. כמה קיבלתי ממך? 96. מכובד, מכובד. אז יאללה, נפגש בפרק הבא. 96. טוב, רז, עברת. יש, עברתי, איזה כיף! אם אתם רוצים קורס בכדורסל, אתם יודעים טוב מאוד עם מי לדבר, לא? עברת? אתה סיימת התמחות אבל עכשיו. מעכשיו תביא תוצאות. אתה יודע כדורסל, תביא תוצאות.